יופי. תרגיל נחמד בזוג לבטן, זה כשאני שוכב. רויטל, בואי לידי, מולי, תחזיקי את הכדור. יופי. אני שוכב, היא הולכת, לכי לשם אחורה, והיא מוסרת לי את הכדור. היא מוסרת, אבל אני צריך, כשאני הגעתי למעלה, ממש תמסרי לי. תמסרי, לא, תמסרי, כן. אחת, יורד, עולה. יורד, וכשאני עולה, היא מוסרת לי עוד פעם. אני צריך לעשות בדיוק, אני יורד פעם אחת עם הכדור, ופעם אחת אני יורד בלי הכדור. אחד, אחד, מקבל. יורד, עולה, מוסר. נותן המון המון עניין בקטע הזה, ופחות מרגישים את הבטן, ופתאום בדיוק. אותו דבר אפשר לעשות גם עם אלכסונים. מה זאת אומרת? אם אנחנו נהיה במרחק יותר גבוה קצת, אז היא תוכל לבחור אם לזרוק לי את זה, לא ישר, אלא קצת לפה או קצת לפה, וכל פעם לעשות לי קטע אחר. זה נורא נחמד. את תבחרי לאן את מוסרת לי, אני צריך מבחינתי לתפוס את זה, אוקיי? בואי נלך על זה. אחת, כבר אלכסון, עובד, אוקיי? יורד, עולה, מוסר, יורד, עולה, את כבר זורקת לי למקום אחר, בדיוק. אחת, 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 בדיוק, תענוג. ממש ממש כיף, בסדר? זה נותן גם אקטיביות, מה? פרויקשן. נכון, נכון, זה נותן אנדרנלין. פחות הקלאסי, יותר קצת זה, אז זה יכול להיות ממש נחמד, זה לגבי תרגילי בטן.